בין הצרות שניתחו על עמנו בתשעה באב, נלכדה בו ביתר. וכיצד חרבה? מספרת הגמרא במסכת תענית, בדף כ"ו עמוד ב'. ביתר הקדומה נוהגים היו לשתול שמה עץ ארז כאשר נולד תינוק, ועץ טורינטה כאשר נולדה תינוקת. כאשר היו גדלים ונישאים, היו קוצצים את העצים וחוטבים מהם את הקורות לחופת הזוג הצעיר. וכך מספרת הגמרא במסכת גיטין בדף נ"ז עמוד א', שהיו שומרים על העצים מכל משמר, משקים, גוזמים, מטפחים אותם. פעם אחת עברה בת הקיסר במרכבה שלה דרך העיר ביתר, וציר המרכבה נשבר. הלכו משרתיה וקצצו עץ ארז שצמח באחת החצרות. נזעקו בני המשפחה, במה הם יובילו את הבן שלהם לחופה. מה עשו בני המשפחה? התנפלו על המשרתים והרגום, והכל בכדי להציל את העץ היקר. שמע הקיסר שפרצה מרידה, קם ומחה את העיר ביתר על מאות אלפי יהודיה, השם ינקום דמם, ולא חמל על אף אחד. אסור לקרוא את הסיפור הזה ולעבור עליו לסדר היום. הוא חייב לעורר הפקת לקחים. האם כעסם של הביתרים היה מוצדק? בוודאי. האם הם הרוויחו מפעולת הנקם שלהם? הרי הם הפסידו את הכל מכל וכל. לא רק שהעץ עבד, אלא גם הילד, הוריו, אחיו, שכניו, חבריו, כל העיר כולה. נאמנים עלינו דברי הגמרא במסכת קידושין בדף מ"א עמוד א', רגזן לא עלתה בידו אלא רגזנותו. וביאורם של דברים שמעולם ולעולם לא הרוויח אדם מכעס ולא ירוויח מכך כלום. הבה נקבל החלטה ולו חד פעמית בעקבות הסיפור, בכעס הראשון שלנו. מעכשיו אנחנו מבליגים, איננו מדברים מילה, אנחנו פשוט סוגרים את הפה על מנעול ועל פריח. הבה נשוב לסיפור. כאשר נולד ילד, שתלו ארז. כאשר נולדה ילדה, שתלו טורניטה. מהי אותה טורניטה? הגמרא במסכת בבא בתרא בדף פ' עמוד ב' כותבת שהיא עץ השיטה. כמה הם נפלאים הדברים. מעצי שיטים בנו את המשכן, כמו שנאמר בספר שמות בדף כ"ו, בפרק כ"ו פסוק ט"ו, ועשית את הקרשים למשכן, עצי שיטים עומדים. מעצי הארזים בנה שלמה המלך עליו השלום את בית המקדש. וכך נאמר בספר מלכים בפרק ו' פסוק י', ויבן את היציע על כל הבית 5 אמות קומתו, ויאחוז את הבית בעצי ארזים. וכך נאמר גם במגילת שיר השירים בפרק ג' פסוק ט', הפריון עשה לו המלך שלמה מעצי הלבנון. זוג, כאשר הם עומדים לבנות את הבית שלהם, עומד להקים מקדש, עומד להקים משכן, כמו שאומרת הגמרא במסכת סוטה בדף י"ז עמוד א', איש ואישה זכו, שכינה ביניהם. מעון לקדושה, לתואר, להשראת השכינה. מה נאה יותר, מה יאה יותר מאשר עמודי חופה, מעצי שיטים ומעצי ארזים. יזכה השם את כל ההורים בעם ישראל לעמוד בלב רוגש, בלב שמח, בחופת כל בניהם ובנותיהם, מתוך ידיעה כי עומד לקום כאן מעוז לשכינה, לבניין עדי עד. אבל בברכה, במשאלה, לא די בכך.
אבותינו ידעו שאם אנחנו רוצים באמת ובתמים שהחופה תהיה בניין של קדושה, של זיו, יש לטעת את נטיותיה מיד עם לידת הילדים. להתחיל בחינוך לקדושה החל מהגיל הרך. להשקות, לטפח. כמה זה מחייב אותנו, את ההורים, אם אנחנו רוצים באמת נחת יהודי. אם אנחנו רוצים באמת לרוות נחת מלוך אופניים, עכשיו זה הזמן. תחשבו על כך.